מהו מנהל עיזבון וכיצד עליו לפעול? שאלה שאני נתקל בה הרבה. אז קודם כל, מנהל עיזבון כשמו הוא אמור לנהל את כל העיזבון, ובתוך כך הוא צריך לבצע כל מיני פעולות. מנהל העיזבון צריך לאסוף ולאגד את כל הרכוש של הנפטר, בין אם זה חשבונות בנק, נכסי נדל"ן, ארנקים דיגיטליים, למעשה את כל הרכוש. מנהל העיזבון צריך לשלם את החובות שהעיזבון חב בהם. לא כל עיזבון הוא נטול חובות, ולפעמים הנפטר מותיר אחריו חובות שהעיזבון צריך לשלם אותם. כאן נכנס לתמונה מנהל העיזבון. מנהל העיזבון צריך להגיש דוחות כספיים. הוא צריך להשתמש בשמאים כדי להעריך את העיזבון. הוא צריך גם לתחזק את העיזבון. ככל שיש רכוש שמצריך תחזוקה, למשל שכירויות של דירות ודברים כאלה, מנהל העיזבון צריך לדעת לשמור עליהם, לשמור על הערך שלהם, ולדעת כיצד לתחזק אותם. ולבסוף, מנהל העיזבון צריך גם לחלק את העיזבון לטובת היורשים. אז לעוד תכנים כאלה, תעקבו אחריי.